اليوم عصيم متبل، متبل يعني خد سليم، شايفين؟ خد سليم ما قينا، شوفوا خد خيم. اخشاف سميم التخدسيل بتنور على ايش؟ على ايش خدسيل؟ ترى ככה זה, שרוף, שייפין, צריך להיות שרוף, שמים את זה בפנים. ניילון נצמד, שמים למעלה, היק. עכשיו שואלים אותי למה ניילון נצמד. שמים ניילון נצמד. 20 דקות בשביל. לקלף אותו, לקלף את החצילים. אתם רואים שמתאדה? פינו שום. החציל, החציל, חותכים אותו מסכין. זה החציל, שייפין? אתם משאירים את הראש מלמעלה, זה החציל, ישר מהתנור. מניוניז, מניוניז, פעמיים, היינקן, ואחד, אתנן, היינקן. הכי חשוב, הכי חשוב, תחינה, תחינה. כף. שתיים, שלוש, ארבע. חינה. לימון. לערבב. לוקחים את המיקסר וחייבים, חייבים קצת טיפה לעשות בשביל הבצל והשום. ועכשיו הטעם. חצלסר וחיות.